למה? לא צילמת כלום. תראה את הבנות אבל. מה לא צילמתי כלום? עכשיו אני אצלם. למה לא צילמתי כלום? כי לא לחצת על הרקורד. סבי אני אצלם אותך. אחר כך תדברי על המקרה. יאל ויאלי, אם אתם רוצים להצטלם, גם אני פתחת סייט. אמא, מה עם זה? זה מכסה. אבל צילמת מקודם. תביא. ואני אצלם. תביא אני אצלם. כן, מה יש לך לומר לאומה? זה מאוד מעמיק. שיוקלט את הבבוניות הזאת שלך. אני יכול לערוך הכל. כן. יש גבול לעריכה. נכון, הילה? הילה, אבא ככה יכול לחפש לך חברים, תזדהרי. איך את כריך? איך הכנתי כריך? לקחתי פיתה והכנתי חביתה עם כריך. באמת זה שבי ליד אבא. שבי ליד אבא שאני אצלם אותך. אני לא צריך להשמיע קולות של בבונים, שרון. לא נורא, נרים. תרימי. הילה, יש לך משהו לומר? משהו חומר. רגע, צלי. בינתיים דרקוני ידבר. הילה, זה מצולם. שנייה, מוטי. שלום דרקוני, שלום עיבר. שלום ענבר. זהו? אפשר? קדימה, נשיקה. זהו. לא, נשיקה מצולמת. רגע, לא אם לא צימה, עכשיו נשיקה מצולמת. ענבר, נשיקה לאבא. מה אבא עושה אם ענבר לא נותן נשיקה? מה אבא עושה? בכוח. בכוח. עכשיו קדימה, נשיקה. אני אקח בכוח. אבא, נו, עכשיו נשיקה. תצלם. אבא, קדימה, עכשיו נשיקה. תצלם. נשיקה. איך, חברים. תביאו לי מקום. שלום.